הסלובנים, סוחטים את השעון, בעצם לא קורה שום דבר מיוחד, ואז מאבדים את הכדור. ליאבסקי, מסירה שלו מגיעה לכתובת, איצון עכשיו כל הדרך בצד השני, יש עליו הרבה. קוטה היה בפוסט-אפ על פרקינס, לא קרה עם זה שום דבר. איצון. ליאו, לסופו, ארגו. סופו שוב מתגלגל פנימה. אליהו עכשיו... היתרון הגדול כרגע זה אליהו מול מרקוטה. איצון. 14 לפני שבועיים נגד ברצלונה. לא זה הולך לליאור אליהו. לוקה נקודות. לא קל, לא קל. בחלטה של מכבי, אנחנו כבר מתחילים להבין את הסיפור של לובליאנה. זה עיקשת. אבל אחרי 3-4 והלישון ההתקפה. עוד בוד לוקח זה גם מרחוק. ריבאון נופל לידיים של צ'ק קיצון, שולח את זה מהר לליאור אליהו, עד הסוף, וליאור גומר את זה. התקפה של מכבי מתחילה מההגנה, מזה שאיליאצקי ואוסבולט לא מסוגלים לעבור את השחקן שלהם בכדרור, זריקות ארוכות, הן מתפרצות בצד שני. 13-5, 4-24 על השעון, בזק מה. הנה פרגו, כמו כספית על המגרש, מוציא את זה לפרקינס, עוד אחת, בחוץ. אבל מגיע אליהו ראשון, נותן לאיצון לכוון את הכדור. ואליהו מסדר לו את הנקודות. די הפקרות בהגנה של לובליאנה. ויש לו 10 לזרוק. נותן את זה לאליהו. איזו מהירות יש לאליהו ברגליים, חבל לך על הזמן. גם מכבי עם 5 עבירות. אליהו נמצא שם כדי לתקן את ההחטאה של מצ'ואן, ואליהו עם הכדוריד שלו. את השניות האחרונות הוא בטוח ילך לשני מהלכים תמורת כדור אחד. זהו פסק זמן, אחרון למחצית הזו. עבוד כדור, אוסבולט ילך כל הדרך, פרקינס בעקבותיו, חוסם אותו נקי. כאן זה דורון פרקינס, מה? הנה פרקינס אליהו, נתן שתי נקודות. דיברנו על... מרקוטה, ליאבסקי, יגודניק, עם פרקינס שלקח לו את הכדור. איסטון, עם אליהו, נשאיר אותו לליו, נרצה... ברגו. מצ'מן, פרקינס, הולך לליו אליהו. גרמי פרגו מרחוק, גם זה נכנס לו. פרגו הערב, 18 נקודות. זה מצב ההלם שהיא נמצאת בו, מסוגלת לנצל את זה. איצון. אליהו. בוא לא הולך עכשיו למכבי תל אביב. אליהו מגיע ל-20 נקודות. ולא הפתעה, 10 מ-10 הערב לליו. שמות עליה 100 נקודות? לא. חזרה לפניני. 6 שניות, 5 שניות, עדיין פניני עכשיו. לוקח זריקה, שנכנסת לו. זהו, סיומו של המשחק, מכבי תל אביב, מוחצת את אולימפיה לובליאנה, 104-67.